וואו, איזה כיף להתחיל שרשרת חדשה, שהפעם זה פרויקט ברוח הממוס, קהילת טבע מרפא, שעמית ואני מתחילות היום. אז אולי אני אתחיל ולהגיד קודם כל מי אנחנו. עמית ואני חברות 15 שנה, אה, ש-15 שנה אנחנו הולכות בדרכים שונות וזהות, ואני לפחות בתוכי תמיד ידעתי שאני אעשה משהו עם עמית. ועכשיו בשלו התנאים, ובאופן אישי עשיתי כבר כל כך הרבה דברים, שאני מרגישה שעכשיו מי שאני זה חיבור של כל הדברים שעשיתי, של מנהיגות, של יזמות, של שלום פנימי, של הסכמה לפגוש את החיים ואת המוות. ועכשיו, יחד עם עמית, אנחנו מקימות את קהילת טבע מרפא. אז עמית, אולי תציגי את עצמך קודם. נעים מאוד, קוראים לי עמית, אימא לארבעה ילדים, יזמת חברתית, עוסקת במנהיגות, בהובלת שינוי, ואולי אני ככה, פחות כזה, אני מרגיש לי, שבא לי לספר איך הכל התחיל, כי אני מרגישה שכל מה שקרה לפני המלחמה זה נראה לי כל כך רחוק, והשנה האחרונה היא בעצם הייתה כמו איזה wake up call רציני לכל מה שאנחנו עכשיו עושות, כלומר, כל מה שעשינו עד היום ממש הכין אותנו לזמן הזה ולשיתוף פעולה בינינו, ובאמת מה שקרה זה ששתינו קודם כל חולקות חזון מאוד מאוד משותף, ומהמקום של החזון התחברנו, חזון שמדבר על איך בתוך הכאוס, ההתפרקות, אנחנו יוצרות כאן איים של שפיות, בשביל להביא לריפוי עמוק, מתוך איזשהו חיבור שהוא גם חיבור פנימי, למה נדרש ממני לעשות בזמן הזה, מה הקריאה העמוקה, וגם איזשהו חיבור לרוח, לתודעה חדשה, אבל גם חיבור לקהילה וחיבור לטבע והריפוי של הטבע, וככה זה מה שחבר גם למה עכשיו, למה אי אפשר יותר לחכות, ולמה זה הזמן לפעול בשביל לתרום לסיפור חדש של ריפוי. אז דווקא דליטוש, בא לי לשאול אותך, מה מיוחד בעינייך בדרך שבה אנחנו עובדות ביחד? Mm. אז אנחנו עובדות ביחד בדרך מאוד מאוד מיוחדת, כי נכון שיש חזון גדול שמוביל אותנו, שיש חיבור, אבל אנחנו פשוט נותנות להקשבה, לדרך, להוביל אותנו. ככה גם הגיע אלינו הסיפור של הממוס, כי התחלנו בעצם להקים קראנו לזה רשת מרחבי ריפוי בטבע, והתחלנו לייצר מרחבי חלימה ומפגש בין אנשים, ולחשוב באמת איך אפשר להגיע ביותר רחב, ביותר גדול, ליותר אנשים, בגלל שהמלחמה הזאת היא הביאה לנו אתגר מאוד מאוד גדול, כי כולנו חווים קושי עצום. אז אם אין מספיק מטפלים, אין מספיק אפשרות, אז התחלנו לחשוב איך לעשות את זה. ומתוך זה התחלנו לעשות מרחבי חלימה, שהם מתודולוגיה מתוך הדרגון דרימינג. ואז בעצם הגיע אלינו הממוס. עמיתי, את רוצה לספר? אז אני אגיד, באמת עשינו איזה 3 מעגלי חלימה שהיו מאוד משמעותיים, ואמרנו, טוב, עכשיו נעשה כנס, זה הזמן לעשות כנס, ומתוך איזושהי מחשבה על כנס, אה, ממש לא ידענו בכלל מה זה ממוס, בחור בשם דרור נוי, שזה מישהו שעבדתי איתו גם לפני 12 שנה, ראיתי שהוא בארץ, ויחד איתו הבאנו בזמנו את הדרגון דרימינג לישראל. אמרתי, מעולה, אנחנו רוצות לעשות כנס, ובמקרה דרור בארץ, אני ארים לו טלפון, וככה מתוך דרור חי היום בקולומביה עם הבת זוג שלו טליה, והוא אמר לי, עמית, יש לי משהו לספר לך. ואמרתי לו, טוב, אז בוא תכיר את השותפה שלי דלית. ייצרנו מפגש, הוא סיפר לנו על הממוס, שהם שמעו קריאה להגיע לישראל, אבל בכלל לא ידענו מי זה ממוס, מה זה ממוס. אז אני רק אגיד שקודם כל מדובר בכהני רפואה, רוח, מנהיגות מהרי הסרה נבדה, שרואים את עצמם כשומרי העולם, שמביאים חוכמה עתיקה שעוסקת באיזון והרמוניה, ובאמת הם מביאים את החוכמה של איך להקשיב לטבע ואיך לפעול מתוך החיבור שכולנו משפיעים על העולם בחשיבה שלנו, במעשים שלנו, וביקשו להגיע לישראל, ובלי להכיר מי ומה, ישר אמרנו כן, וקפצנו לאיזושהי הרפתקה מאוד מאוד מרגשת.
עכשיו אני אשאל אותך, איך זה היה לארח אותם, למה זה בעיניי חשוב, מה קרה לנו מאז, וואו, בתוך הדבר קודם כל, הזה של... כן, אמרנו כן, אני רוצה דווקא להגיד פה משהו מצחיק, כי אמרנו כן, ואת עוד הולכת אחריי, אני הולכת לשירותים, ואז מיט הולכת אחריי לחדר, והיא אומרת לי, מה לארח את הממוס? ואני אומרת לה, ברור, ואני בעצמי לא יודעת למה אני אומרת ברור. וזה, ככה אנחנו גם עובדות. אנחנו פשוט מקשיבות למה יש עכשיו בשדה ומה רוצה להתגלות. והיום אני יודעת שלארח אותם זה היה בדיוק ברור מה שהיינו אמורות לעשות. כי אנחנו מדברות על חזון מאוד גדול, על איך לייצר שינוי באמצעות, איך הם קוראים לזה, העולם הטבעי. איך בעצם אנחנו יכולים לחבור לעולם הטבעי ולרפא את עצמנו. בעצם הכל כבר קיים, האפשרות לריפוי היא נוכחת, היא אפשרית. והם באו ללמד אותנו גם איך לרפא את עצמנו וגם איך לעשות שלום. אז המפגש איתם ולארח אותם זה היה כנראה בדיוק מה שהיינו צריכות עכשיו כשלב התחלתי בעצם להקמת המרחבי ריפוי בטבע, או שהיום אנחנו קוראות לזה קהילת טבע מרפא. כי אנחנו קוראות לזה healing nature, כי זה גם איך איך ההילינג קורה באופן טבעי לי, איך אני מרפאה את הטבע, איך הטבע מרפא אותי. אז כל הדבר הזה נמצא בתוך השם, בתוך הסוד, בתוך החזון הגדול שלנו, ולארח אותם זה היה וואו, אז בוא מטורף. נגיד, אז בוא נגיד מה היה, כי רגע להגיד שהם באו, קודם כל הכל קרה בכלום זמן, בהתראה מאוד מאוד קצרה אמרנו לדבר הזה כן, ומשלב שלאחד מהם אפילו לא היה דרכון, להוציא דרכון, להביא אותם לישראל ל10 ימים, במהלך 10 ימים, נגיד זה היה רגע לפני שישראל נכנסה לבנון, כל הכאוס שקרה פה בארץ, קיימנו כ6 אירועים, 700 אנשים נחשפו לקסם הזה ולתקווה, וזה יצר באמת עדים של כל כך הרבה שותפויות והיכרויות עם עוד קהילות וחיבורים שנוצרו, ואני אגיד שהדבר הכי מטורף זה שלא היה לנו מושג, כלומר לא היה לנו מושג איפה זה יהיה, מכרנו כרטיסים לטקס מרכזי שלא היה לנו מושג איפה הוא יהיה, מתי הוא יהיה, מה התנאים יאפשרו, חשבנו בצפון, אבל אז התחילה המלחמה בצפון, ועברנו לדרום, וכאילו כל התנועה הזאת הייתה כמו איזושהי רוח של קסם, של איזושהי הסכמה לפעול ממקום שאנחנו פשוט בטראסט להקשבה הזאת, למה נכון, ואני חושבת שזה, אחרי זה אמרנו דלית, בואי נדבר על מה זה אומר בכלל לשחק בקסם, מה זה אומר לפעול בתוך המרחב הזה שהוא כל כך לא ידוע, שרמת אי ודאות היא כל כך גדולה, ואני רוצה ככה להגיד שהדבר הזה היה מדהים, והוא היה כמו איזה פיילוט ראשון של לארח פה את הממוס, ולראות איך אנחנו ממשיכים ברוח של החוכמה שלהם, ואני רוצה לשאול אותך, מה למדנו? מה למדת מזה? מה אנחנו לוקחות איתנו מתוך ההרפתקה הכל כך עוצמתית, אני אומרת גם לאתגר, אבל גם להנאה ולחיבור שהיה. אז ככה, מה אנחנו לוקחות מזה, ואיך אני רוצה להמשיך מכאן? אז בא לי להגיד, קודם כל אנחנו לוקחות את איך לעבוד, איך לעבוד. בעצם העבודה על הפרויקט הזה הייתה לא של עמית ושלי, אלא של הרבה אנשים. היינו צוות ליבה של אנשים שאמרו כן, אנחנו רוצים ביחד להביא את המעמוס, והתחלנו לעבוד ביחד ולהחזיק משהו ביחד, שגם, אמנם יש את המטרה להביא את המעמוס, אבל גם אנחנו לא יודעים בדיוק מה יהיה, ואיך עובדים ביחד בתוך שדה של חוסר ודאות, ואיך עובדים ביחד בשדה שאנחנו גם לא מכירים אחד את השני, ועדיין מסכימים לראות. ואני חושבת שאחד הדברים שגם הממוס אמרו לנו, ושגם אחד הדברים ששאלתי אותם, כשישבנו איתם, ישבנו איתם אצל לילה בחצר בלוזית, במקום מהמם, ושאלנו אותם, איך עובדים ביחד? וברור שאנחנו לא כזה יודעים לעבוד ביחד, כי אנחנו בקושי יודעים מי אנחנו. ואצלהם זה מאוד ברור, כל אחד שבא לעולם, הוא יודע מה התפקיד שלו, אז הוא יודע מי הוא, ואז קל לו לעבוד עם האחר. וכאילו למדנו פשוט איך לעבוד ביחד, מעבר לידע שהם הביאו, והידע שהם הביאו זה גם סיפור. עמית, את רוצה לדבר על הידע? אז אני אגיד, קודם כל, יש פה המון המון דברים שהם מאוד מאוד אינטואיטיביים שמדברים על ההקשבה, על איך בכלל אנחנו מקשיבים, מה זה להקשיב עמוק, מה זה להתחבר
לחוק הטבעי, או לקסם, או לחיבור הזה, הם קוראים לזה לציר האנכי, ולא לציר האופקי, הסינתטי, המלאכותי שאנחנו חיים בו. זה משהו מאוד מאוד בפשטות, שאני מרגישה שגם את הידע הזה, שזה בעצם קצת מה אנחנו מקוות שימשיך עכשיו אחריהם, כי האימפקט הוא הרבה מעבר למה שאנחנו בכלל יכולות לדמיין, זה רק מתחיל עכשיו השרשרת הזאת שבעצם הולכת לתעד גם את הפרויקט הזה בהתהוות שלו, זה איך לוקחים את החזון של ריפוי, של חיבור לטבע, של מה שהאוכלוסייה פה בישראל זקוקה לה, ומעצימים את האימפקט הזה ומתחברים לקהילות ולומדים לעבוד ביחד ומתרגלים קהילתיות ומתחברים לתודעה חדשה. אני חושבת שזה בעצם כמו איזו מורשת של פרויקט שבאה ואומרת בואו נעמיק גם לתוך החוכמה שקיבלנו, אבל גם לתרגול הזה, לתרגול של העבודה המשותפת, להקשבה ו, וליכולת שלנו באמת להבין איך אפשר להשפיע בגדול ולייצר סיפור אחר. ופה גם זאת ההזמנה לפרויקט הזה, לשמוע את הסיפור מכל מיני נקודות מבט, כי הסיפור הזה, כל אחד מחזיק חתיכה מהסיפור. אני חושבת שככה, דלית, את יודעת מאוד לדבר את הסיפור הזה, שבשבילו אנחנו גם רוצות עכשיו להתחיל את השרשרת כאן בפודקאסט. אולי תספרי לנו מה זה הסיפור הזה, איך את רואה אותו? אני רואה שסיפור זה קשור לתודעה שלנו, לאיפה שאנחנו נמצאים כרגע. כי גם אני כשאני מספרת או אני מציגה את עצמי, את תמיד צוחקת עליי על זה. אני מציגה משהו, אני אומרת משהו שהוא רלוונטי עכשיו, למפגש הזה, לאנשים שמקשיבים לי. כי יש לי הרבה כובעים, וכל פעם אני מספרת סיפור אחר. את אותו סיפור, את אותו מי שאני. כי אני זה אני כנראה הגעתי בגוף הזה, זו אני, אבל יש לי סיפורים שונים על החיים שלי, על מי שאני. אותו דבר הפרויקט הזה. וכאילו רק שאני חושבת שנדע להקשיב לכל המרכיבים של הסיפור, יהיה לנו בעצם את התמונה הכללית. כי כולנו שחקנים בתוך המשחק הזה. ואני מאוד מאוד הסתכלתי על זה שבעצם הם באו והם אמרו לנו, אנחנו באים לעשות איתכם שיתוף פעולה. עכשיו, לא ידענו את זה. לא ידענו את זה מראש, ידענו שהם באים לעשות, אולי עוד גם לא אמרנו את זה. הם באו לעשות פה, הם ביקשו לבוא לעשות פה טקס של איזון של אנרגיית האש באדמה. הדרך שהם עושים טקסים זה על ידי הקרבת קורבן לאדמה, על ידי מנחה, לא קורבן אלא מנחה, מנחה זו המילה הנכונה. הם בעצם נותנים מנחה לאדמה ועושים טקס. עכשיו, אנחנו כאנשים פחות מכירים איך עושים מנחות, איך עושים טקס בצורה כל כך פשוטה, כל כך מיוחדת. ובאמת הטקס המרכזי, כל הזמן חיפשנו, חשבנו שהוא יהיה בכנרת, שהוא יהיה במקום נקודה אנרגטית, שהם יגידו לנו, ואז פתאום התגלה שהוא בכלל היה בערד, באיזשהו מקום, וככה מהרגע להרגע הגיעו 120 איש לערד, ביום אחד, שהודענו על זה ביום, נדמה לי, ראשון בערב, וביום שלישי, ב16:00, כבר כולם התייצבו שם, בערד, למרות שזה היה רחוק, למרות שהייתה מלחמה בצפון, למרות שירו על המרכז, למרות שהרבה אנשים, זה היה להם יקר, או לא היה להם אפשרי, ולמרות זאת, הגיעו אנשים. והיינו במרחב, בזמן מדבר, במקום מהמם, במרחב המקודש והמדהים שספי הנגבי הקים שם, והם עשו לנו טקס כל כך פשוט, כל כך מיוחד. אני לא יודעת אם בא לי להגיד אפילו את הסוד של איך הטקס הזה קרה, אבל מה שמאוד מאוד מיוחד שקרה אחרי זה, שאוקיי, עשינו את הטקס בערב, ואחרי זה הלכנו, התפזרנו, אכלנו, חלק הלכו הביתה, ולמחרת בבוקר רק, בצהריים, הם אמרו לנו, ב12:00 עולים להר לעשות את המנחה. אז בעצם הטקס עוד המשיך, ואנחנו אפילו לא ידענו, והכל היה מדויק, כי המנחה שקרתה ב12:00 בצהריים הייתה איזה רגע מקודש כזה, שהם החזירו משהו לאדמה, התפללו לאדמה, ביקשו מהאדמה, שיקרה משהו חדש, שיכתב סיפור חדש. וזה לא איך שאנחנו חשבנו שזה יהיה, לא איך שתכננו שזה יהיה. אז סיפורים יש להם המון היבטים, והשרשרת הזאת היא ממש ממש מיועדת לספר סיפורים. לספר את הסיפורים של כולם, בשביל שגם אנחנו נוכל להבין את המרקם האנושי שיוצר את הסיפור. כי זה לא, it's not about us.
אז עמית, בוודאי. אני מציעה שאולי תגידי גם את, כאילו איך את הרגשת בטקס, בטקסים האחרים, לאן זה לקח אותנו. קודם כל באמת לקח לי זמן להבין שלסיפור יש כוח. בהתחלה זה ממש כאילו ניסיתי, זה עורר בי המון התנגדות, מה לי ולטקס ולסיפור כזה של לתת מנחה. לקח לי זמן להבין שיש פה קודם כל המון דברים, להסכים שאני לא יודעת, שאני לא יודעת את מה שאני לא יודעת, וגם ההבנה שיש פה איזושהי עבודה אנרגטית, כמו קומפוסט כזה, שאתה לוקח את השליליות, אם דיברו על שליליות, ולהחזיר אותו לאדמה, ובאמת זה רגע כמו היה שהמיינד שלי השתולל מרוב התנגדויות על כל מיני סיפורים שלא הצלחתי להבין אותם, ואחת התובנות זה שקסם אי אפשר להבין אותו בהיגיון, כלומר זה דבר אחד. ודבר שני שמדהים אותי, שהרי כל המהלך הזה התחיל ממעגלי חלימה, מההבנה של חלימה לחלום. הרי מה זה חלום? זה גם סיפור. יש כוח לספר סיפור על המציאות ולהשפיע על המציאות. כלומר, לקח לי זמן שכמו שהמדיה מספרת לנו 24/7 את הסיפורים המאוד מאוד קשים שפוגעים לנו בבריאות ומחלישים אותנו, כלומר, בתור מישהי שרוצה לעבוד בריפוי, ואני קוראת לדבר הזה אקטיביזם רוחני, שזה כן אקטיביזם במובן העמוק של להביא איזשהו חזון אחר, חדש, של הבראה מערכתית, יש כוח לסיפורים האלה, ויש כוח לכל אחד במערכת, כל משתתף, כל בן אדם שהגיע, והסיפור שלו. וככה לקח לי זמן כאילו להגיד, רגע, יש פה משהו שאני לא מבינה אותו, אבל הוא נרקם, והוא מייצר שיתופי פעולה, ובזכות שני כהנים, כהני רפואה ורוח מקולומביה, שעד לא מזמן לא ידעתי בכלל על קיומם, כל כך הרבה אנשים התאספו והתחברו ונוצרו כנסים עם אנושות חדשה ועם מרכז אלי אדמות, ובאמת בכל כך הרבה מקומות, והחיבורים האלה עוד המשיכו, וכל אחד במקום בפאזל הזה מצא את התפקיד שלו למה הוא נקרא בזמן הזה. זה כמו הבנה כמה זה חשוב לדעת שיש לנו כוח לספר סיפור, ולדבר הזה יש אלמנט מאוד מאוד פרואקטיבי של ליצור שינוי במציאות, במובן הזה שאנחנו נותנים את האנרגיה שלנו לתהליכים של ריפוי ומייצרים תקווה, וכמה התקווה הזאת חשובה לכל כך הרבה אנשים. ראינו את זה בתוצאות, כלומר אנשים הצביעו ברגליים והגיעו והתחברו, ואנחנו נשמע את הסיפורים שלהם. ואני אגיד שבשבילי זה גם להבין איך לוקחים את זה הלאה, כלומר איך מעמיקים את החיבורים ואת הקשרים ואת הקהילתיות, כי יש פה הרבה עבודה לעשות, וזה כמו התנעה של פרויקט ש, שחשבנו שהוא נגמר, אבל בעצם כאילו בא לי דלית שגם נדבר קצת מה קרה אחרי שהם הלכו. כלומר אנחנו, זה היה כמו איזה רוח סערה, זה עבר, זה העיף אותנו, זה טלטל אותנו, זה באמת, גם הצחיק התפלאנו הרי. אותנו, רגע, בואי גם נגיד שעשינו גם את הכל, וזה גם מתקשר לאיך עבדנו, עשינו את הכל, וואו, מה זה? זה היה כיף. צחקנו בלי הכרה. יש לי עכשיו בראש, אנחנו מדברות תמונה איך שתינו, הטקס המרכזי קורה ב4 בזמן מדבר, וב9 בבוקר אנחנו יורדות עם הממוס לים המלח להתאבל, וב12 בצהריים אנחנו נכנסות איתם למרכולית בעין גדי, שתינו עם שתי ממוס נכנסות למרכולית, מחפשות משהו לשתות ועולות לזמן מדבר, והטקס עוד לא מאורגן, ויש לנו 10 מתנדבות מדהימות, שאנחנו עוד לא דיברנו, מי עושה מה? ואז אנחנו מתיישבים ואומרים, בעצם מה שצריך לקרות פה זה שכולנו ביחד מחזיקים את זה שזה יקרה. זה רק החזקה של תדר, וכל הדבר כבר יקרה. וכאילו הביחד הזה הביא את השמחה על הדבר להיווצר, את האמונה, את האפשרות שדברים יקרו. וגם עכשיו, כאילו, שאלת אותי מה עכשיו, לאן זה לוקח אותי ואותנו. אחד, להמשיך ברוח הזאת של שמחה, של כלילות, של אמון, של אמונה, של שלום. אני חושבת שאחד הדברים שהם אמרו לנו, אתם תעזרו לנו לשמור על לב העולם, הרי התפקיד שלהם זה לשמור על לב העולם על ידי איזונים שהם עושים שם על האדמה ובמקומות אחרים. והם באו ואמרו לנו, והם ילמדו אותנו איך לעשות שלום. הם ילמדו אותנו איך להתקדם בתוך העולם. אז בעצם נחרטה פה איזושהי ברית, שאנחנו לא יודעות איך היא תמשיך, שאנחנו אפילו אולי אפילו לא יודעות
מי השותפים ומי האנשים שימשיכו ללכת את הדרך הזאת. אבל יש לנו כזה trust בתהליך הזה, ובמקביל אנחנו כן, אנחנו כל הזמן מסתכלות על החזון הגדול שאיתו יצאנו לדרך ומחזיקות אותו, מחזיקות את החזון, מחזיקות את האפשרות שאנחנו לא יודעות איך הוא יקרה, ושאנחנו רוצות להביא את כל החלקים שלנו, את החלקים של היזמות, את החלקים של הגיוס כסף, את החלקים של האפשרות להניע אנשים, של לעשות השראה, של לעבוד עם מנהיגים, של לעבוד בטבע, של להיות מחוברות לטבע. קודם כל ליהנות מזה בעצמנו, ואז כמובן להפיץ את זה הלאה, כי הכל עובר הלאה ממי שאנחנו. ובאמת, עמית, אולי תספרי איך אנחנו גם עובדות בטבע בשביל לקדם את החזון הגדול. איפה אנחנו אז אני חושבת, נפגשות, איך אנחנו עושות אז את אני זה. אגיד שבאמת חלק ממה שככה מאפיין ומייחד את העבודה המשותפת שלנו, אחרי כל כך הרבה שנים שאנחנו מכירות ואנחנו עובדות ביחד, זה גם המקום שקודם כל אנחנו בוחרות לעבוד על עצמנו ולהביא את הפגיעות שלנו ולהיות בלב חשוף וגם לכאוב, והיו אתגרים, היו מקומות שכאבנו ולשהות ולהסכים לא לדעת ולנסות לקדם פרויקטים שאין להם היענות ואז להבין שזאת לא הדרך כי יש משהו אחר שאנחנו לא מקשיבות לו, ולהוציא קלפים ולצחוק ולהיפגש באגם ולראות את בעלי החיים שמגיעים ונותנים לנו מסרים כל פעם. כלומר יש פה איזושהי ממש חוויה של הרפתקה שאני חושבת שחלק מהכיף שלנו זה שאנחנו נהנות ואנחנו גם לא מתייחסות אל עצמנו יותר מדי ברצינות כי אנחנו כל הזמן אומרות זה משחק, אנחנו משחקות, אנחנו משחקות בקסם, לשחק בקסם זה גם יכול להיות משחק מאוד רציני, אבל, אבל יש רוח משחקית ויש הקשבה עמוקה לחזון. כלומר יש פה איזו קריאה עמוקה שאולי גם נגיד שתינו, לי יש שתי בנות חיילות, לך, כל אחת זה גם, לך יש חיילים, מילואימניקים, אני אומרת, הסיטואציות הפרטיות המשפחתיות שבעצם של שתינו כאימהות, את סבתא, של כולנו כנשים, שבזמן הזה לכל אחד מאיתנו יש את העבודה שלו ומה העבודה שלי לעשות. אז אני אומרת, זה הכל ככה התחבר לנו, האישי הוא נורא נוכח בעבודה שלנו. זה לא לבוא ולהגיד יש פה פרויקט, לא. בואו נעשה שיח של הקשבה ונראה רגע ברגש מה מפעיל אותנו, איזה טריגרים הופעלו. הופעלו הרבה טריגרים, אז אני כאילו מרגישה שזה גם מסע שדורש איזשהו אומץ וכנות פנימית כזאת, להסתכל במראה של הטריגרים, של מה מפעיל אותנו, של איפה זה פוגש את החיים האישיים שלנו, אבל איך למרות הכל אנחנו באיזשהו אומץ וטראסט הולכות אחרי הקריאה הזאת בזמן הזה. רוצה אז באמת להוסיף על זה, אולי, גלית? אולי מילה שחוזרת כל הזמן, זה פשוט להיות אנחנו, והממוס הביאו המון תדר של פשטות. כאילו הם באים, what you see is what you get, זה, אין פה את ה... הם יודעים מה הם רוצים לעשות, הם יודעים מי הם יודעים, הם מדברים עם האדמה, הם מדברים עם הצמחים, הם מדברים איתנו, הם רואים אותנו, הם רואים כמה אנחנו מבולבלים, כמה אנחנו שכחנו את עצמנו, אז כאילו התדר הזה של פשטות, שבעצם אני מחפשת אותו בתוכי, וכמובן אני גם מחפשת איך באמת להשאיר, כמו שאמרת, אני אימא, אני סבתא, איך אני משאירה ירושה יותר טובה לילדים שלי, לנכדים שלי, על מה אני לוקחת אחריות מאיפה אני פועלת. אני פועלת בגלל אכפת לי ממה שקורה פה ואני רוצה לשנות את זה. אני לא רוצה לוותר, לא רוצה להרים ידיים ולא רוצה לפעול בתודעה הישנה, כמו שאני לא שומעת כבר חדשות ולא רוצה להאמין לסיפורים הרעים שמספרים לי. אז זה לא שאני לא יודעת שקורה פה גם גיהנום ואני גם חווה אותו באישי, זה להסכים ליצור איים של שפיות, גן עדן, להסכים לגעת במקומות האלה ולהיות בזה, למרות שיש גם את הצד השני. ואיך אנחנו נשארים באמצע, זה בדיוק מה שהממוס גם אמרו, להיות בצנטר, בקו האנכי, מחוברים לטבע, הכל מסתדר, הכל לטובתנו, הכל לטובתנו, הכל לוקח אותנו הלאה. עולה ובאמת, לי עוד משהו חשוב להגיד. פשוט היה עיקרון שאפיין את העבודה שלנו עם כל שותף, עם כל מתנדבת, זה לדבר על ההחלפת ערך, כלומר, על מה אני נותנת ומה אני מקבלת,
ואפילו אל מול הממוס לא שמנו אותם שהם המורים ואנחנו התלמידות שבאנו לקבל, זה גם לראות מה הם זקוקים, מה הם צריכים, ואיך אנחנו יכולים להיות במקום שיש לנו מה לתת ומה לקבל. ומתוך זה גם דלית, אנחנו התחלנו הרי לדבר על הנושא הזה של משאבים וכסף, כלומר כל הנושא הזה של איך להביא את הכסף למקומות של ריפוי. אז בואי תגידי גם על זה אז משהו, זה כי זה ממש מצחיק, היה כולם עיקרון מדברים, שעבדנו איתו. אנחנו בעולם שכסף זה חלק מהתודעה, חלק ממה שמשנה את התודעה, חלק ממה שמוביל תהליכים. והממוס כאילו הזכירו, לפחות לי, ברמה האישית, הם הזכירו לי את היכולות שלי להביא כסף, את הרצון שלי להביא כסף שישפיע לטוב. לא בגלל שהם צריכים כסף, והם רוצים שיהיה להם כסף, והם רוצים לבנות לעצמם איזה בית נורא יפה, לא. הם רוצים לשמור על העולם, ובשביל לשמור על העולם הם צריכים לשמור על האדמה שלהם. והאדמה שלהם נכבשת על ידי אנשים שיש להם הרבה כסף. פשוט באים וקונים את האדמות שלהם, ולוקחים ומקימים שם מפעלים והורסים. אז בעצם כסף הוא גם שחקן בתוך הדבר הזה, וכמו היה איזה תזכורת, דווקא באנושות אחת, שפתאום בוני אנימקו, שזה ממו, אחד הממואים החמוד, הוא אמר, אני בעצם רוצה שיהיה לי הרבה כסף, אז הוא לא התכוון לזה בצורה הפשט של הדברים, אני צריך את הכסף בשביל שיהיה לי כיף ואני אעשה חיים. הוא התכוון שאנחנו צריכים לשים גם את האנרגיה של הכסף בתוך הסיפור הזה, ולגייס הרבה כסף בשביל להשפיע בגדול, באמת באמת בשביל שיהיה לנו כוח, ויהיה לנו אפשרות גם לדבר עם השחקנים הגדולים בשוק, גם עם השחקנים הגדולים שמייצרים לנו בעצם את התודעה שאנחנו לא רוצות להיות בה יותר, אנחנו רוצות להיות בתודעה של ריפוי, בתודעה של חופש, בתודעה של שלום, בתודעה של אהבה, בתוך החיים, בתוך העשייה, בתוך המפגש עם החיים, לא מחוץ למפגש. ואני אגיד שהיום זה לוקח אותנו לצעד הבא שלנו, ובצעד הבא אנחנו גם רוצות להביא משאבים כספיים בשביל להצליח לייצר אימפקט גדול. ובאמת אחת השאלות שאנחנו שואלות את עצמנו בפרויקט הזה ובפרויקט קהילת טבע מרפא, זה איך אנחנו יכולות להשתמש בכל הניסיון והידע והכלים והיכולת שלנו לגייס משאבים ולגייס שותפים ולעבוד עם רשתות וקהילות, ובאמת אנחנו ככה צועדות אחת ליד השנייה עם כל כך הרבה דברים שעשינו, אבל עכשיו באמת נשאלת השאלה איך נייצר את האימפקט הכי גדול שאנחנו יכולות לייצר בשביל אותה הבראה מערכתית, בשביל האוכלוסייה פה שכל כך זקוקה לריפוי באדמה שלנו כאן בישראל, ואיך אנחנו אה, אה, יכולות לתת את מה שלנו, מה שבאנו אנחנו לעשות, כלומר בשאלה של מה התפקיד שלנו כאן בפאזל הגדול בשביל להמשיך את הסיפור הזה של הריפוי. אז איך שאנחנו כבר יודעות, זה בעיקר להקשיב ולהתמסר, כי, כי זה יעבור דרכנו, כמו, זה יקרה לנו, כמו שהפרויקט של הממוס קרה לנו, הגיע אלינו, הגיע לפתחנו, הגיע אליי הביתה ומשם יצא הלאה והביא עוד אנשים, אז אותו דבר, כאילו כל מי שאנחנו, זה פשוט להתמסר, להסכים שזה יעבור דרכנו, ואז זה קורה, אז זה מתאפשר. אבל כאנשים אנחנו רגילות לעבוד עם התנגדות, אנחנו רגילות לעבוד עם תוכנית 5 שנתית, נעשה ככה ונעשה ככה, ואנחנו צריכות ככה וצריכות ככה. אבל כשאנחנו משנות את הצריך ברוצה, ואנחנו זוכרות כן. שהכל עובר בתוכנו, שאנחנו רק צ'אנל של הדבר הזה, ואנחנו מתעוררות לתוך המהות המאוד מאוד עוצמתית, שזה אנחנו. הריפוי שאנחנו עושות בתוכנו, עבורנו, עבור המשפחה שלנו, עבור הקרובים שלנו, אז דברים חדשים נוצרים. אז כאילו, וגם מה שמדהים להגיד, שהפרויקט עם הממוס קרה עד לפני שהוא קרה. כלומר, היה פה משהו מאוד לא ליניארי. ופשוט כאילו כבר אמרנו, זה כבר קרה, ורק להסכים, כלומר, ממש למדנו להיות באיזושהי רמת אי-ודאות מאוד גבוהה, להתפנות שתינו. לקחנו חודש וחצי מהחיים, התפנינו לגמרי בשביל הדבר הזה, וזה כאילו לימד אותנו לדעת שיש דרך אחרת לעבוד בעולם, והיא לא דרך הלוגית, הרציונלית, שאומרת, זה מה שצריך לעשות בשביל זה. כלומר, יש פה איזה תהליך שהוא באמת כמו בא לתרגל איזושהי הקשבה ואיזושהי הרפתקה שיצרה עכשיו הרבה הרבה אש ותשוקה
גם להביא עוד מורים, עוד מנהיגים רוחניים, וגם להמשיך את הקהילתיות ואת בניית השיתופי פעולה והרשתות כאן בארץ בשביל להמשיך ברוח הממוס ולהמשיך להגביר את הסיפור הזה שמדבר על ריפוי ועל על טרנספורמציה של הבראה אישית ומערכתית. אה, Hmm. זהו, זה החזון. אז רק אני יכולה להגיד שכיף להחזיק ביחד חזון, שהוא גם משתנה עם זה שאנחנו מסכימות להשתנות. והוא גם באמת באמת חזון גדול וחזון כיפי. וגם אני עדיין תקווה, כאילו הממוס אמרו לנו, קודם כל הם השאירו פה הרבה עקבות אחריהם, אז מי שיעקוב אחרי הסיפור הזה יראה את כל השותפים, את כל האנשים שלקחו חלק, את הסיפור שלהם, למה הם הגיעו, מאיפה הם הגיעו, מה הם רצו שיקרה, מה הם רוצים שיקרה. כי רק כשנסכים להיות ביחד כמו רשת, כמו נראה לי משהו כמו המקום הזה שאנחנו עכשיו מתארחות בו, חרוז 555, שזה בעצם איזשהו סיפור בהמשכים, שאנחנו מסכימות שאנחנו לא יודעות, אנחנו פותחות, יוצאות, ואנחנו לא יודעות לאן הוא הולך, אבל כאילו כשאנחנו מסתכלות על כל הסיפור, יש סיפור חדש, שהוא סך כל החלקים, שהוא הרבה יותר גדול מרק החלק שלנו. אז דלית, וזה גם הוכחה מה שקרה לנו פה, זה שנכון תמיד אנחנו אומרות גן עדן וגיהנום הם שני צדדים של אותו מטבע, או שיש פה שני מציאויות מקבילות, כלומר ייצרנו פה בתוך המציאות הכאוטית, הקשה, המורכבת, איזושהי מציאות שהייתה כולה קסם, ריפוי, הרמוניה, חיבור, אהבה, וההבנה שהמציאויות האלה ממש יכולות לגור אחת לצד השנייה, ואנחנו יצרנו אותם, ובעצם אנחנו רוצות להמשיך ולהדהד את זה הלאה, כאילו לזכור שזה לא אומר שאנחנו באיזה ניתוק, והלב כואב, ואפשר להחזיק מצד אחד את הכאב, ואת כל החמלה, ואת כל הצער הכל כך עמוק על מה שקורה, ועם זאת, להיות באיזשהו מסע שהוא כל כך מרגש ומלא בתשוקה והתלהבות שהוא מאפשר לנו להמשיך הלאה איתו. ממש. אז זהו, זה הסיפור שלנו. עשינו רשימה מאוד ככה מכובדת של כל כך הרבה שותפים שאנחנו רוצים להעביר להם את החרוז הבא, וכל אחד יביא את נקודת המבט שלו על איך הפרויקט הזה יתגלגל ואיך הפרויקט הזה עוד ימשיך להתגלגל, כי זה פרויקט שהוא מתהווה תוך כדי תנועה, ויש פה איזו הזדמנות לתעד אותו תוך כדי תנועה, ולראות גם מה, כלומר, אנחנו גם לא יודעות איך הוא יתקדם ומה יהיו הדברים הבאים שיוולדו מתוך החיבורים האלה ומתוך המרקם המארג של הסיפורים, ובעיקר אני חושבת שזה הסקרנות, זה להיות בפתיחות וסקרנות, להרחיב את היכולת שלנו להחזיק את הסיפור הגדול, שכל אחד רק מחזיק איזשהו היבט שלו, ואנחנו רוצים לרקום אותו ביחד. אז עכשיו אני רואה שיש לנו, אנחנו בסיפור חרוז 5-5, סיפור 5-5, אבל יש לנו מלא סמכים, שזה סיפור, שזה סקרנות, וזה סבלנות. כי צריך גם סבלנות, צריך סבלנות להבין שהקצב שדברים קורים, הם לא בהכרח איך שאנחנו רואות את זה. אז כל הדברים האלה הם כל כך מתחרזים לי עכשיו לחרוז אחד. סיפור, סקרנות, סבלנות, ונראה לאן זה ייקח אותנו. ותהיו איתנו פה, וגם ההזמנה שאם ככה תרצו אתם להביא את הסיפור שלכם מתוך החיבור הזה של קהילת טבע מרפא ושל ממשיכים ברוח הממוס, אז אתם ממש יותר מוזמנים לבוא ולהשמיע את הסיפור, כי זה גם ממש הזמנה וקריאה לעוד שיתופי פעולה ועוד חיבורים. זאת הדרך שלנו להגיע לעוד אנשים שככה התחברו ורוצים להשמיע את הקול, ובואו תביאו את הסיפור שלכם, יש לו מקום בתוך הפרויקט הכל כך מיוחד הזה. אז אולי אנחנו יכולות לסיים בזה שאני אגיד שאני אוהבת אותך, עמית, ואני אוהבת לעבוד איתך. את יודעת שזה הדדי, וזה הסוד, תכלס, זה עוד משהו. להיות באהבה. אז יש לנו סיפור, סקרנות, סבלנות וגם סוד. כן, תודה.